הקהילה הבינלאומית מעולם לא הכירה בירושלים כבירת ישראל, ורק מדינות ספורות, וארצות הברית לא בתוכן, קבעו את השגרירות שלהן בה. אבל העובדה הזו מעולם לא הפריעה לממשלת ישראל ולציבור בישראל לראות בה בירה לכל דבר. אז למה כל כך חשוב לנו שדגל אמריקאי יתנוסס מעל השגרירות שלה בירושלים? למה הנושא נשאר כל כך רגיש? שלום לפרופסור מנחם קליין, המחלקה למדע המדינה באוניברסיטת בר אילן, שהיה שותף למשאים ומתנים בעניין ירושלים, ושלום למשה פייגלין, מנהיג תנועת זהות וחבר כנסת לשעבר. מה הסיפור הגדול? אז היא תהיה בתל אביב או תהיה בירושלים? למה זה חשוב לנו? למה זה חשוב לפלסטינים כל כך, עד כדי פיצוץ, איום בפיצוץ? ירושלים היא הלב. ירושלים היא בעצם הסיבה מדוע אנחנו כאן. 2000 שנה ערגנו לירושלים. אני לא מפחית מן הערך של תל אביב, אבל בכל זאת ירושלים היא היסוד, היא סלע קיומנו, והיא מה שאנחנו, היא העבר והיא העתיד, והיא הכל. אני חושב שהשאלה הזו טריוויאלית, היא ברורה לחלוטין. היא לא כל כך טריוויאלית. לא, היא בכלל לא טריוויאלית, מפני שהקהילה הבינלאומית לא הכירה במערב ירושלים כבירת ישראל. ישראל בראשית שנות ה-80 מנחם בגין חקק את חוק יסוד ירושלים, שהביא להעתקת השגרירויות המעטות שהיו במערב ירושלים להוצאתן מחוץ לירושלים. עכשיו, בעיני ממשלת ישראל הזו וקודמותיה, העברת שגרירות ארצות הברית לירושלים היא הכרה בסיפוח מזרח ירושלים, בירושלים המאוחדת, ולכן זה כל כך חשוב לממשלת ימין. זאת אומרת שאם הייתה חלוקה של ירושלים, האקט הזה, האמריקאי, לא היה מעורר כזאת סערה בקרב הפלסטינים? לא, ואם טראמפ מחר, נניח, נשאר, שהוא יודיע, אני מעביר את השגרירות למערב ירושלים, אבל מזרח ירושלים צריכה להיות בירת פלסטין, הדבר הזה יעבור איכשהו אצל הפלסטינים וגם העולם הערבי. אבל אם אנחנו הולכים היסטורית אחורה, לא יותר מדי אחורה לאן שאתה מבקש ללכת, בוא נלך לקום המדינה. גם אם קום המדינה הוסכם על ידי האומות המאוחדות שירושלים היא בינלאומית. דובר גם על תוכנית החלוקה, ובדיוק כפי שתוכנית החלוקה עלתה בעשן ואש של מלחמה שכפו עלינו הערבים בתוך הארץ ומחוץ לה, כך גם תוכנית בן אום ירושלים של 47 עלתה בעשן המלחמה. למה לא להכיר בעובדה שהיא קרה לכל הדתות? גם אם אנחנו היינו שם קודם, אז אני רוצה ברשותך להכניס את הדיון לאיזשהו פוקוס. קודם כל, להערכתי, טראמפ לא יעביר את השגרירות לירושלים. השגרירות לא תעבור לירושלים, לא כי טראמפ לא רוצה, אלא כי נתניהו לא רוצה. וגם אם זה נשמע מוזר, המתינו וראו שאכן להערכתי כך יהיה. למה נתניהו לא רוצה? הוא פוחד מהסעודים? ופה באמת, וצריך להתחיל להבין, הגיע הזמן שנתחיל להבין, אני עונה לך, רק זה לוקח לי שנייה, מה לעשות? הבעיה היא לא החוק הבינלאומי, ולא הלחצים, ולא טראמפ, ולא מה שאתה קורא פלסטינים, הבעיה היא אך ורק אנחנו. לא רצינו מעולם באמת את ירושלים. בוודאי לא את יסודותיה המקודשים, את העיר העתיקה ואת הר הבית. מעולם לא רצינו את זאת. אילו רצינו, ירושלים כבר הייתה נכבשת ומשוחררת ב-48. זה לא קרה כי לא רצינו. גם ב-67 לא רצינו. ממשלת ישראל לא רצתה לשחרר את ירושלים. הדבר הזה, המלחמה התגלגלה ונכפתה עליה. זה קשור למאבק הזהות הפנימי בשאלה מי אנחנו בכלל, יהודים, ישראלים, האם אנחנו רוצים להתחבר אל הזהות היהודית שלנו ולהיסטוריה ולשורשים שלנו או לא. בואו נאמר כך, באיזשהו מקום, באופן חיצוני, אכן הכרזנו שירושלים היא בירתנו, אבל באופן פנימי העניין הזה עדיין נמצא במאבק פנימי בפנים, בינינו לבין עצמנו. אז באמת יש יחס... ולכן השגרירות לא תעבור לירושלים, כי אנחנו נגרום לזה. אז פרופסור קליין, אני באמת סקרנית, באמת היחס של הציונות הוא אמביוולנטי? מאוד לגבי ירושלים? תראי, היחס של הציונות היה עד 67 מאוד אמביוולנטי ונגד העיר העתיקה. זה היה ברור, שמערב ירושלים קמה כתחליף, כדי לא להכניס את היסוד הדתי ולהשאיר את הציונות כפרויקט חילוני? לא רק, אירופי של הנאורות? כן, גם, בין היתר, אבל כי המודל היה האדם החדש, העמק, ולא היהודי הישן. כשעלה מן הים בכלל, אבל ב-67 חל מהפך, ישראל פנתה אחורה. והיא עושה את זה באופן מהוסס, לא מלא כמו שאתה היית ודאי. מהפך שהיא מייהדת את הזהות הישראלית? שמייהד את הזהות הישראלית, וישראל פונה מזרחה ולא מערבה.
עד 67, עד המלחמה, ישראל פנתה מערבה. היא עכשיו פונה במאוסס מזרחה, ויש מאבק עד כמה הזהות הישראלית מייהדת, ויש עוד שינוי אחד גדול. הקשר ההיסטורי והדתי לירושלים, או לשכם, או לחברון, היה שם תמיד. השאלה היא, האם זה צריך להתבטא בריבונות, כן או לא. ולדעתי, לא צריך להתבטא בריבונות. ההיסוסים כרגע הם בדיוק סביב הנקודה הזאת. האם קשר היסטורי או דתי חייב להיות מתורגם לריבונות לכברת ארץ. בריבונות לבעלות. למה חייבים בעלות על כברת ארץ? הרי יותר מכל דבר אחר יהדות היא רעיון. באמת זו שאלה מצוינת. למה צריך בעלות על כברת ארץ? אנחנו יכולנו להישאר באירופה. גרמנים בני דת משה, והכל היה נשאר נפלא ונהדר. בשביל מה בכלל הקמנו כאן מדינה? למה צריך בעלות על כברת ארץ בתל אביב? חייבים על הכל? באמת מיותר. בכלל, למה צריך את הלב? אפשר רק את הגוף, בלי לב. חבר'ה, תשמעו, תסלח לי, אבל אלו שטויות. אלו שטויות. אין מדינת ישראל ואין ארץ ישראל בלי ירושלים. אין גוף בלי הלב. ואנחנו צריכים להחליט, ואנחנו צריכים אכן לחבר את שתי הזהויות הללו, הזהות הישראלית והזהות היהודית. הניסיון לברוח מאחת מהן, להיות רק דתיים, כמובן שלא יכול להצליח. הניסיון להיות רק ישראלים מערביים חדשים, גם הוא כמובן לא יצליח. צריכה להיות הסינרגיה הזו, כשהיא תיווצר בתוכנו, תתחבר גם ירושלים. והסינרגיה הזאת מתחברת בירושלים, לשיטתך. חד משמעית. אז יכול להיות שהרגישות, רק שנייה, פרופסור קליין, אז יכול להיות שבדיוק הנקודה הזאת היא שהופכת את ירושלים כל כך רגישה לפלסטינים, כי הם יודעים שהכרה בטח של ארצות הברית בירושלים כבירתה של ישראל, זה הכרה בנוכחות כאן, עוד מימי המקרא, זה להניח את הישות הישראלית על הרצף המקראי. זה לתת לנרטיב הישראלי-יהודי הבלעדי להשתלט על העיר, וזה גם מקומם את עולם האסלאם, לא רק את העולם הערבי, ולא רק את הפלסטינים. להשתלט? להשתלט על הנרטיב, העיר הזאת לא שייכת... אתה לא יכול להשתלט על ביתך. רגע. משה, העיר הזאת לא שייכת רק ליהודים, ולא שייכת רק למדינת ישראל. לא? היא לא, בהחלט לא. היא שייכת לכל מי שגר כאן, לכל מי שנולד בה ולכל מי שמרגיש את עצמו שייך אליה. בשלב השני, מעבר לזה. זו העיר. עכשיו, צריך להפעיל מסננת שתסנן את הזהות היהודית משאלת הריבונות והזהות הישראלית. הוויכוח הוא על המסננת, הוא לא ויכוח בכלל על קשרים כן או לא. הוא לא שחור לבן. אני מאוד מודה לשניכם, לצערי תם זמננו. נאמרו כאן כמה דברים פשוט לא נכונים מבחינה היסטורית, משפטית, כל בחינה אפשרית. אני מאוד מודה לשניכם. תודה רבה. תודה רבה.